היה קשה. שמרתי על כבוד המשפחה, ירדתי את השעתיים במרתון, והנה הסיום, עכשיו אני אצלם את המסיימים. זה קו הסיום פה מאחוריי. הנה. אסף לפני מקריא את התוצאות. 7-6, 0-3, 54, כל הכבוד. זהו, עכשיו מסיימים בחצי מרתון. עוד שעתיים, 0, 5, 6, חם, עייפים, אבל זהו, תענוג. אוספת מספרים להגרלה. שמעתי, אני מצלם בשבילכם. כל מי שהביא כיוון, שמעתי, אני מצלם בשבילכם, אני לא מפריע, אני פה, אל תדאגי. גם מאחוריך ידידי, אתה חוסם אותו, מצלם את הנקודת צילום. אוקיי. אז צד אחד קדימה או צד אחד הצילום. זהו, האחרונים מגיעים.